קיבלתי טלפון מהמג"ד שלי, יאללה בוא. שמתי את הילדות אצל ההורים שלי, אכלנו מארוחת ערב, ונסעתי חזרה דרומה. קטנה כבר בת 2.5, גדולה בת 4.5, זהו, מקסימות, נהדרות. אני נשוי, יש לי אישה שבהיריון כרגע, בחודש שביעי. שתי בנות, בת 9 ובת 6. כמעט בת 9, כי מחר יש לי יום הולדת, ובמקום שאני אבוג את היום הולדת, אז אנחנו נפגשים כאן. יש לי 8 ילדים שגם הם חוו אזעקה. באזעקה שבשיא המקריות, מיד אחריה הגיע הטלפון מרן, יאללה, תגיע, הופעלנו. והם מבינים שהם חוו את זה פעם אחת. יש ילדים שחיים ככה כבר 10-12 שנה. מאוד יפה לראות איך שגם אנשים שלא ראינו 3-4 שנים, בגלל חוק המילואים, התקשרו אליהם והם באו. בלי שאלה בכלל, באמצע השבת, עזבו את הכל, דתיים, חילונים, אנשים מכל מקום, לימודים, עבודה, שכירים, עזבו את המשפחות, את הכל. אני חושב שזה משימת קודש. יש לנו התייצבות פה שקרובה ל-100%, ואצלנו אנשים חושבים שזה חשוב ורוצים להגיע, ועובדה שהגיעו, בסך הכל באים, יודעים מה הם צריכים לעשות ועושים את זה בשמחה. במציאות שלנו זה כורח, וצריך לעשות את זה, וצריך לעשות את זה טוב ובנחישות, אז אין ברירה. אנחנו אחראים על כוח הרפואה ובגזרה, המוכנות מלאה, תאגת מלא, יש לנו ציוד מצוין, יש לנו צוות רופאים טוב, צוות חופשי מאומן, מוכנים היטב ומוכנים לתת כל מענה. המטרה היא להביא לשקט, ואם עד עכשיו כל מה שעשינו הביא לשקט מצוין, ואם לא, אז נמשיך. אני חושב שאש בלתי פוסקת על יישובים בארץ, כולל הבית שלי, ולא בגלל שזה הבית שלי, היא בלתי נסבלת. אני לא חושב שמישהו צריך להשלים עם מציאות כזאת.